מכל הארץ, כל צירות נעמת נמצאות כאן. אני צמחתי מתוך הארגון הזה. אני כבר 43 שנים נמצאת בתוך הארגון שמוביל נשים ונותן להם את הכוח לצמוח. אנחנו באנו לחגוג את הניצחון הגדול שאנחנו השגנו ב-24 למאי, ואנחנו מתכוננים לקדנציה מלאה עשייה, מלאה הישגים. המאבק שלנו לטובת שוויון מגדרי ולקידום מעמדן של נשים בישראל ובעולם בכלל הוא מאבק מפרך ומתמשך, ולכן אנחנו חייבות להמשיך לעשות אותו, לא משנה מאיזה פוזיציה אנחנו נמצאות, קואליציה, אופוזיציה, ממשלה, כנסת, להמשיך לקדם את אותם נושאים ביחד, וזכיתי לשותפות מדהימות כאן בנעמת. I'm from Namat, Brazil. We are so proud, so excited to be here. It's hard to describe how we are feeling today because we can feel very connected to Israel and it's a wonderful opportunity that we are here today. ברור, המשפחה שלי, הילדים שלי כאן, אמא שלי כאן. מאמינים בה ואנחנו לצידה ומאחוריה לכל השנים. היום בוועידה הזאת אנחנו צועדות כולנו בדרכן של גולדה מאיר, בבה אידלסון, עדה מימון, רחל שזר, רבקה גובר ורבות רבות אחרות. וכולן היו נשים חלוצות, אוהבות עמן ומולדתן. חיפשתי משהו לכבודה, לזכותה של מי שעומדת להיבחר במרכז נעמת, חגית פאר. רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. בשנים האלה נשים מאוד מאוד התקדמו, הרי לפני 100 שנה אני מניחה שגם אני לא הייתי כאן כשרה בממשלה, ואני חושבת שהשינוי הזה הוא הרבה מאוד בזכות ארגונים כמו נעמת. שהנשים בארגונים האלה ממשיכות לקדם נשים, וזה רלוונטי היום יותר מתמיד. מלאכתה של נעמת לא תמה, והצלחתה היא הצלחת החברה הישראלית כולה. המשך מימוש היעדים שלה יבטיח לכולנו מדינה וחברה שוויונית, מכילה ומכבדת יותר. ישראל נבנתה באמת גברים ונשים ביחד. ייבשו את הביצות ביחד, בנו מפעלים ביחד. ואנחנו הולכים ביחד, אין הבדל, ולא צריך להיות הבדל, בין נשים לגברים. הן עושות מחר שווה. עושות ככה שווה. תהיינו המניה אגואליטאי. Making an equal tomorrow. Making an equal tomorrow is what it is all about. על פי תוצאות הבחירות, קיבלה רשימת עוגנים בנעמת, 78.61, מקולות המצביעות. מדובר בהישג חסר תקדים. מי בעד בחירתה של חגית פאר ליושבת ראש נעמת? מי נגד? אין. מי נמנעת? אין. חגית פאר נבחרה פה אחד ליושבת ראש נעמת. כל כך מרגש, וזה סוד הקסם, להתרגש אחרי כל כך הרבה זמן מהשליחות המדהימה הזו. שליחות לטובת אלו שאין להן קול, לטובת הנשים שעדיין נאבקות על הזכות הבסיסית כל כך לשוויון הזדמנויות, לטובת הנשים מאוכלוסיות מוחלשות ומודרות, לטובת פעוטות, לטובת נערות, לטובת משפחות צעירות מכל הסוגים, לטובת הגמלאיות. קשת לב מדבר יחד כל הדרך, יחד לא אחרת, יד ביד נשית לטוב שעוד יבוא. בואי